אני רבה ואני בן 8.5 ואני צריך את העזרה שלכם. לפני שנתיים בגיל 6.5 גילו לי ברגל שלי סרטן מסוג אוסטאוסרקומה. עברתי 25 טיפולים כימותרפיים ממושכים, 48 טיפולים ביולוגיים ו9 ניתוחים, אבל אני לא ויתרתי. בעזרת המשפחה שלי גיליתי שגם הילדים קטנים יכולים לגלות כוחות גדולים ונצח דברים חזקים מאוד. תעשה לבד. טוב! לפני 9 חודשים גילו שהסרטן פשט בריאות שלי ועברתי מעט שגה ניתוחים בחזה, אבל אני לא מוותר. זה קורה שהדרך... אחרי הניתוח השלישי, הרופאים הודיעו לנו שאין להם דרך לרפא את רווה. מאותו רגע הפכנו כל אבן במחקר מעמיק על שיטות טיפול במחלה. התכתבנו עם מומחים מכל העולם, וברוך השם, יש תקווה ממשית. שום דבר לא ידוע. הגענו לדוקטור גורליק, מנהל מרכז הסרקומה בבית החולים MD אנדרסון שביוסטון, טקסס. מרכז הסרקומה הגדול והידוע בארצות הברית. שם יש טיפולים אחרים וחדשים, והוא מאמין שיש סיכוי אמיתי וממשי להציל את רווה. העלות של כזה טיפול, בנוסף לעלות העתקת החיים לתקופה כל כך ארוכה לארצות הברית, היא כ-4 מיליון שקלים. בגלל זה, אנחנו נמצאים פה מולכם ומבקשים את עזרתכם. אני הרבה, ואני בן 8.5. אני מבטיח שאני אמשיך להילחם, אבל אני צריך את העזרה שלכם. ואני אומר לכם תודה. שום דבר לא ידוע, לא שנה, לא שבוע, יש לנוע, לנוע, אבל בן אדם זה קרה.